עזרתם? מה העניינים? בואו נזכר רגע איפה היינו. עוד כשבתלה הייתה קטנה, סבתא שלה השביעה אותה שתשמור את עצמה לחתונה. עד החתונה. בתל חיכתה, וזה לא תמיד היה קל. במיוחד כשיש לה תערוס שלה, החיים משלה, מיכאל. בלש צלש במשטרת אשדוד. אוי, רגע, אל תשכח את זה. תכף החדנו לך. הכל היה טוב מבחינתה. עד שמישהי עשתה טעות. זה קר! אלכס הגיע לעזרה, ובטעות הזרקתי את הדגימה שלה לבחורה בשם בתל אלפונטה. האבא המיועד הוא גם בצירוף מקרים שיש רק בתלנובלות, בעל המלון בו בתל עובדת. אנחנו שכבנו פעם. בוא נעצה חצוף. ועוד משהו. הוא גם האח של הרופאה היא שהזריעה בטעות את בת אל. איך? והיא בכלל אמורה הייתה להזריע את אשתו, אלכס, שניסתה להפתיע אותו עם הריון, כדי להציל את הניסויים הכושלים שלהם. אני ביקשתי שאפשר את הזרע של גבי, אני עושה לו הפתעה. דוקטור אהובה, היא ניסתה להסתיר את הטעות הקטנה שהיא עשתה. את לא אומרת שום דבר לאף אחד. אממה. יום! נתפס ההיריון. את בהיריון? מזל טוב, בת אל. אז דוקטור אהובה חיכתה לרגע הנכון לספר לאח שלה על הטעות שהיא עשתה. זה לא משהו שאפשר לזרוק ככה על הדרך בקידוש של יום שישי. לפני שבועיים אחרי שתפסתי את סיגל עם העוזרת שלה. אז מה שקרה זה שעזרתי עם הדגימה שלך את האישה הלא נכונה. מה עשית? אפשר לחשוב, כולה רופאה, מי שמע רגב עוד. היי, מה שלומנו? מטריף, איך הדוקטור? תקשיבי, את לא מבינה איזה טירוף. עשיתי איזה 20 בדיקות הריון, וכולן יצאו חיוביות, ואני בטוחה שזה קשור אולי להורמונים. לא, זה בסדר, אני יודעת בדיוק מה הסיבה. הסיבה שבגללה התוצאות של ההריון שלך הן חיוביות, זה בגלל שאני עזרתי אותך בטעות לפני שבועיים. איך? עשיתי טעות, רצינית. היה ממש סיכוי נמוך שזה ייקלט. אז חשבתי שיהיה מוקדם לספר לך, אבל ברור שהגיע הזמן עכשיו. תגידי, ואת קוראת לעצמך רופאה? מי נתן לך רישיון, ילדה? אני יודע בדיוק מה את מרגישה עכשיו. כשאני גיליתי שרואה חשבון שלי ברח לוונצואלה עם כל הכסף, והפיל עליי את כל התיק של מס הכנסה, גם לי היה קשה. אבל הורדתי שוט גריגוס, לקחתי נשימה עמוקה והתגברתי. וגם את התגברי. אבל בלי הגריגוס, כי את בהיריון עכשיו. רק תנשמי. אני מאוד מאוד מצטערת, בתל. את מצטערת? את מצטערת, גברת, את צריכה לשבת בכלא. את צריכה לשבת בכלא של הרוסים עם השלג והכיפאון, ואני לא יודעת איך קוראים לזה. תקשיבו. ככה, יש לך אופציות. את יכולה ללדת את הילד, אם את רוצה, אבל גם מצד שני, את בשלב שאני פשוט יכולה לתת גלולה, ואת גם לא מחויבת להתייעץ עם האבא. אבל מן הראוי שאני אגיד לך שהוא יודע. האבא. בזמן שבת אל הקלטה בשורה, מיכאל כבר תכנן את העתיד המשותף שלהם. היי. מה קורה, חיים? בסדר, מה זה חשבת שאנחנו הולכים לאכול בחוץ? לא, ארוחת ערב חגיגית. אני בישלתי. נשמע אחלה דווקא. מה זה, מיכאל? למה אתה על הברכיים? חיים, אל תעצרי אותי, בבקשה. גם ככה אני גמור מהתרגשות. לא, רגע, אבל את התוכניות שלנו, יש לנו את התכנון. אני יודע את כל התוכניות, וזה לא משנה. באמת, עזבי אותך. זה לא משנה אם את לא סיימת תואר, או שאני... לא העלו אותי בדרגה, זה לא משנה. אנחנו. זה הדבר החשוב. אני גם חשוב לי להגיד לך דבר אחד, אוקיי? אני לא עושה את זה כי אני רוצה לשכב איתך, אוקיי? באמת. ברור שאני רוצה לשכב איתך, תדעת, שנתיים זה... מלא זמן, יש חיות שלא מגיעות לגיל שנתיים, יש בניינים שהספיקו לי. לא משנה, הבנת אותי. אני עושה את זה ואני מציע לך. כי אני פשוט רוצה לחיות איתך את כל החיים שלי. ולגדל איתך ילדים. וגם, כן, מדי פעם אולי, לשכב איתך. הנה זה בא, בתל אלפונטה. מיכל, אני בהיריון.
ואומרים שגברים לא טובים בלדבר על רגשות. אני מרגיש שאני רוצה אותו. אתה מאמין לי? אם אתה תינוק, מה לך ולתינוקות? לא יודע. לא יודע, אתה יודע, זה משהו שעלה. ביני לבין אלכס לפני הסרטן וכזה, ועכשיו... לא יודע, כאילו מין להמשיך את השושלת כזה, אתה יודע. מצד שני, אין מצב שאלכס זורמת על זה. היה לגדל תינוק של מישהו אחר. מצד שלישי... אנחנו עוד... רגע, נפרדים, יש מצב, אז... תחיל, אתה מדבר איתי על אישה שלא זזה ממך מילימטר. גם לא בכימותרפיה. אני אומר לך, דוגרי, אני הייתי בטוח שאתם לא תשארו דקה אחר כך. אחי, לא בשביל משהו, כן? אבל אני חושב שאתה לא מעריך את האישה שלך מספיק. היי, מאמי. היי. נו, מה נסגר עם מיכאל? אמרתי לו שנדבר אחר כך, כשהעניינים ירגעו קצת. יואו, מסכן גמור. ואיך את מרגישה? בסדר. כן? טוב, אמא, לא בא לי לדבר עכשיו. נשמה של ברבור. אני יודעת בדיוק מה את מרגישה. גם אני שהייתי בת 16, זה בדיוק מה שקרה לי כשנכנסתי להיריון איתך. טוב, אמא, מה קשור? גם אני פחדתי באלוהים. אבל מה קשור עכשיו? את היית חסרת אחריות, את נכנסת להיריון כי עשית שטויות ולא נזהרת. אפילו לא היה לי אבא בגלל זה. אני עשיתי הכל נכון, הכל נכון. אני עשיתי הכל כדי ש... כדי שמה? שלא תהיי כמוני? אמא, אני מצטער. באמת, אני לא רוצה לדבר עכשיו. טוב, עזבי. בכל מקרה הבאתי לך את הכדורים האלה, אם את רוצה... את יודעת, את לא חייבת ללדת אותו אם את לא רוצה. את היית יולדת אותי? אם סבתא לא... היית יולדת אותי? אני מאושרת שילדתי אותך. נשבעת לך בספר. זה לא מה ששאלתי. ברור שאני רוצה את הילד. הילד שלך זה הילד שלי. מה קרה? מה, אתה בשוק? כן, חשבתי... אני חייב שאחותי תפסיק להתקשר. אני פשוט... תן לי אותה. אני חייב שהיא תפסיק להתקשר, אני לא מסוגל! הכל בסדר, תן לי אותה. אהובה? לא, הוא לא יכול לדבר עכשיו. מה יש לך? מי עובדת פה? מה היא אמרה? מה היא אמרה? היי! המנהל משמרת אמר שאתה רוצה לראות אותי? כן. תקשיב, אני מצטערת שהרעתי עליך בהשקה. אתה פשוט דיברת קצת לא... אז... אבל אני לא חושבת שזו סיבה לפטר אותי. כן, תקשיבי שנייה. אני ה... האבא. האבא של התינוק שבבטן שלך. אתה? אז הוא, כן. תקשיב, אני ממש מצטער על איך שדיברתי איך במסיבה. פשוט אני לא הרתעתי, אני מרגיש... אנחנו מכירים איפשהו, נכון? לפני איזה 5 שנים נפגשנו בנמל, זה סך או משהו. נכון. את היית חיילת. ואני באתי לשם אחרי שהפסדנו לבית"ר. Yeah.
זמרת, יש לך סיגריה אולי? אני לא מעשנת. גם אני לא. יש לי גרעינים. ואז את סיפרת לי שאת אוהבת לשבת שם כל פעם שאת חוזרת מהצבא. ואתה סיפרת לי שאתה רוצה לעבור קבוצה כי לא נותנים לך דקות. ואז נחנקת מגרעין. לא, אתה נחנקת מגרעין. בסדר? יש מצב. ואז דיברנו מלא, לא? מה איתך? יש איזה חלום או... עדיין ישנה חזק על ה... תלוי את מי אתה שואל. את בת אל המרובעת או את בת אל המשוגעת? את שתיהן? המרובעת רוצה להיות מורה. והמשוגעת רוצה לעשות מוזיקה, לכתוב שירים. וואו. אבל זה סתם, זה באמת כלום. אני דווקא מעדיף את בת אל המשוגעת. אני כמו איזה זבלון, אפילו לא התקשרתי. כן, אני הייתי די דוש בתקופה ההיא. בסדר, לפעמים על הזמן. בכל זאת אני רוצה להתנצל. בוא רגע. תקשיב, אני צעירה מדי כדי להיות אימא. איך אני יכולה? אני כזאת שבארומה לא מצליחה להחליט בין לחם שחור לכפרי. איך אני האימא? אז את לא מתכוונת ללדת אותו? תכלס, אני לא יודעת. אולי אני אגואיסטית, אבל זה פשוט לא היה בתוכנית שלי בעוד 1,000 שנה. אני עשיתי את כל המאמצים כדי שהחיים שלי יהיו 180 מעלות משל אימא שלי. גם אני הייתי פלטה. מה לעשות? שלא תבין לא נכון, אמא שלי אוהבת אותי הכי בעולם, כן? אבל אני גם בטוחה שבאיזשהו מקום אני די הרסתי לה את החיים. ואני לא רוצה שילד שלי ירגיש ככה אף פעם, אף פעם בחיים. אני רוצה להיות מוכנה. את רציני? לא אמרת לה שזאת האפשרות היחידה שלך להביא ילד משלך בגלל הסרטן? לא, כי הייתה מבולבלת טילים, לא יכולתי לזרוק את זה עליה ככה. תעשה לי טובה. מה? לא משנה, הכל בסדר. אממה, לאלכס וגברי יש הסכם המון. אלכס הבינה שהדרך היחידה להשאיר איתה את גברי היא התינוק. אל תדאג, אם זה מה שצריך, אני אהיה השוטר הרע. אלכס, ממש ממש לא. את לא מדברת עם אף אחד ואת לא עושה שום דבר ואני לא צוחק. אני לא צריך עם יחוד הפתעות, סבבה? דבר על זה יותר מאוחר. וכמו שאתם מבינים, אלכס לא מסתפקת בלגנוב לגברי רק את הכסף. עשית סקס. לא, ממש לא. באמת, הרופאה עשתה טעות. במקום לעשות לי בדיקה, אז היא הכניסה לי דגימה של גבר. מה? זה שלו. הזרעה מלאכותית קוראים לזה. אז... מזה? התנפחת? במה אני יודעת מה את חושבת? לא, את ממש ממש לא יודעת מה אני חושבת. אז בוא אני אגיד לך. כשאימא שלך הייתה בת 16, והיא באה להגיד לי שהיא בהיריון, אני אמרתי לה לעשות הפלה. אבל מאז כל יום, כל יום אני מודה לאלוהים, מודה לו מאוד, שהיא לא הסכימה לעשות הפלה. אז יש לנו אותך. בזמן שבת אל ניסתה להבין אם היא רוצה להשאיר את התינוק,
גברי הבין שכנראה אין תינוק, ואם כך, אין סיבה לשמור בבטן. אתה רוצה להתגרש? כן. אני מצטער. לא, אתה אמיתי איתי? אני פאקינג טיפלתי בך כשגססת, אני הייתי מרוקנת דליים של החרה שלך. וזאת בדיוק הסיבה למה לא עשיתי את זה כבר לפני שנה. אז אם אנחנו כבר פתוחים ומדברים אמיתי, אני די בטוח שהסיבה היחידה שהשתמש בזרע שלי... וואו, אולי כן היית צריך לשמור בבטן. חיים, אני כבר מבולבלת. מה אתה אומר? חיים, ממה שלא תחליטי, אני מאחורייך. אני רוצה להתחיל את החיים שלי איתך, אבל... אני לא רוצה לעשות את זה כשאת בהיריון עם ילד של איזה גבר אחר. אני יודע שאני יוצא בן אדם מזעזע, אבל אני ככה מרגיש. אני מבקש ממך בשביל שנינו. אל תלדי את התינוק הזה. אהובה, זה הדיל. את בצד שלי, ואני משכנעת את גברי לא לדווח עלייך. יד לוחצת יד. הולך? נו, דיברת איתו? לא רוצה את התינוק. אז מה נעשה? עזבי, העלילה רק מסתבכת. וואליה, מה קרה? אהובה, גניקולוגית. נו? התקשרה. נו, מה זאת היא רוצה עכשיו? מה, דברי. היא אומרת שאבא של התינוק, גברי, נו? היה לו פעם סרטן, ומסתבר שזה הסיכוי היחיד שלו להביא ילד. אלכס הזאת, ממזרתה. נו? נו, ו... והיא אומרת שהוא ואשתו הם זוג מקסים ועשיר. והם נורא רוצים את הילד. די, לא עכשיו, ריקה. בואי. נשמה שלי, אמא אוהבת אותך. הכל יהיה בסדר. יפה שלי. טוב, אני הולכת לסיבוב לראות מה אני עושה עם החיים שלי. ברבור. אני בסדר, אם אשאל תדאגי. אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. גם אני. ריקה. רק מזכיר לכם שמיכאל הוא לא רק החיים של בתאל. אלא גם בלש צלש במשטרת אשדוד, שמנהל חקירה סמויה, ממש שמה, במלון. עדיין שם? הייתה אצלו איזו בחורה ואז היא עזבה, והמשלוח של הסמים עוד לא הגיע אליו. רגע. ביקשתם זיהוי על הבחורה? כן, שלחנו לו מודיעין את התמונות. שומר מדע, סליחה, אני יודע שזה לא מתאים לי בכלל, אבל יש מצב שאני יוצא עוד פעם? אני חוזר לפה, אני אעשה פה את כל הלילה, טוב? זריז. תודה. היי חיים. היי חיים, מה קורה? חיכית הרבה? לא, סתם כזה, 5 דקות ככה. אוקיי. תגיד מה אתם עושים שם? את יודעת שאני לא יכול להגיד. טוב, אתה נפלא את זה אחר כך בכל מקרה. נכון. מה? מה רצית להגיד לי? אני חייבת שאתה תדע את כל העובדות. יו, איזה בלגן. והיא לא מתכוונת רק לבלגן של בת אל. זה הזמן לחשוף את הסוד שיושב לאבלין בבטן כבר כמעט שנה. אם שאלתם את עצמכם מי זה הזמר שחורך את המצעדים, בהמשך התוכנית ראיון עם השם החם החדש בזמר הים תיכוני שפרץ בגיל מאוחר, אבל עשה את זה ובגדול. אבלין ישבה שם החיוורת, בגלל שבדיוק ברגע הזה היא זיהתה את איציק מסיקה, אבא של בת אל שהיא לא ראתה כבר 23 שנה, מאז שהוא הכניס אותה להיריון שהם היו בני 16, ואמר לה לא ללדת את התינוקת. אבלין ידעה שני דברים. היא ידעה שהיא רוצה את התינוקת, ושבשום פנים ואופן היא לא רוצה את החבר הזה. אבלין הצעירה נאלצה לספר לאימא שלה שהיא נכנסה להיריון מאיזה תייר שפגשה, ולאבא שבינתיים עזב את העיר לפנימיה, היא סיפרה שעשתה הפלה. באותו יום, לפני 10 חודשים, כשהיא גילתה שאיציק מסיקה הפך לזמר מפורסם, היא החליטה לשלוח לו מייל. אבל לא שמעה ממנו מאז. האחרונה שמגיעה לדבר כזה זה בת אל, איזה ילדה. אין לאף אחד מונופול על הגורל שלו. רק הוא מחליט, זהו, רק הוא. וואלה, אם תשאלו אותי, עד היום אני לא יודע מה קרה. תקראו לזה גורל, תקראו לזה מזל, זה פשוט קרה. את
את רוצה להגיד לי ש-23 שנה הסתרת ממני שיש לי בת? הדבר שהכי ברור לי כרגע זה ש... שלא משנה מה יקרה, אני הולכת ללדת את התינוק הזה. הדבר השני שהכי ברור לי זה שאני הולכת למסור אותו לאבא שלו. אני דיברתי איתם, הם זוג מקסים. לא הולכת להיות להם עוד הזדמנות. והוא ואשתו ממש רוצים לגדל את הילד הזה. אני כל כך לא טובה בדברים האלה. אני אוהבת אותך. ואני רוצה להזדקן איתך. אני לא סגורה כרגע על שום דבר בחיים שלי. חוץ ממך. לא, זה בסדר. אתה רק בא מדי הכל טוב. יופי, פשוט. אין לי מושג איך עושים את זה. אני יודע. אוקיי. היא נותנת לנו את התינוק? כן. היא בדיוק התקשרה. אמרה שהיא רוצה שהוא יגדל בבית מלא שמחה ואהבה. אז אני ככה חשבתי, תחת ההתפתחויות האחרונות, שאולי שווה שנשמור את השיחה האחרונה שלנו בינינו? בטח, בטח, איזה שאלה. לא מספרים לאף אחד. קמתי אל הצלצול של השעון ששמתי של השיר שעד עכשיו אהבתי כל בוקר קצת פחות התקלחתי, כתבתי חלק מחלום ששכחתי בעדים שכיסו את החלום איזה כיף שנזכרתי במראה אני רואה את הדברים שחשבתי שהצלחתי להסתיר אני שמה סטיבי וונדר להרים מתלבשת שלבשתי בנעליים האלה שנעלתי לא גדולה ולא קטנה שמעתי את ריקת הדלת שסגרתי